מה קרה לי עכשיו? אין לך מושג מה קרה עכשיו, יאנו. מלא דברים מצחיקים. תראו מה יש לי פה. שחור. אוי. אוי לא. מה זה? לא יודע, איזה מצחיק, אני רואה את עצמי שם. נו, אל סובבי. למה? עכשיו אני רואה ככה, סובבי רגע. ואז אני רואה את במה. שים את הכובע, נו. יאה. אז לא צריך לנרחנון. עכשיו אתה צריך לשפיט. ממש אפשר לעשות את הכל עם הכובע. אני אומר לך, כאילו למה ללכת לבית ספר כשיש כובע? אתה אומר, נוציא עוד נעת לך, אני אראה עם כמה אחת. אבל אתה רואה, שם לב לטלטלים בצד. ניתן להם עם מה שיש פה, מכל השבועים. אוי, אתה נראה כאן כמו דוס. נכון, זה הכי דוס. איזה מצחיק. הנה הפאה. טוב, תסתכל במראה, לא על עצמך. נלך כבר. הם נבלים מזה. וואה, מי הצופים בבית? כן. זה בכוונה. בקיצר. סתם. צאו. כאילו מה? זהו, נגמר, נגמר. אין יותר כלום בינינו. אנחנו עוד מעט הולכים להייפארק. ושם. ושם יקרה דברים. יקרה דברים רבים. דבר אחד יקרה הרבה פעמים.